יואו חברים, קודם כל, שלום חברים, כאן צ'פו גיימינג בסרטון חדש, אבל היום אני התרגשתי ביותר. אתם עשיתם לי עוד מנויים, שזה ממש חימם לי את הלב, מלא צפיות, מלא לייקים, פחות דיסלייק ברמה הנמוכה, וגם אפיס, לול, רשם לי יואו על סרטון. אני מאוד התרגשתי שהוא רשם לי את זה, אני מאוד התרגשתי שאתם בכלל מנויים שלי, והכי חשוב, שתעשו לי סאב, תעשו לי לייק, תפעילו את הפעמון, וזהו. אבל אם אתם עושים דיסלייק, לא אכפת לי. אכפת לי רק שאתם תהיו מנויים שלי ותעשו לייק, ותפעילו את הפעמון ותצפו בסרטונים. לפחות תהיו סאב, לפחות תעשו סאב. לפחות, כל אחד, עכשיו, כל אחד מכם יצא מהמסך המלא, ילחץ על הכפתור האדום שלמטה, שרשום עליו רשמה כמנוי או סאבסקרייב, ואז תהפכו אותה לכפתור האפור, ככה שנוכל להיות כולנו יחד, ואני גם יוכל לראות אתכם במציאות. אז עכשיו תרשמו על תגובות אם אתם רוצים להיפגש איתי איפשהו, ויאללה ביי חברים, אוהב אתכם.